היום יום שלישי, כ"ה חשוון תשע"א, שני בנובמבר 2010. הרעיון עם מר קרן ישראל בהרצליה, רחוב האגוז 6. שלום, אדון קרן. שלום רב. אדון קרן, אנחנו נתחיל את שיחתנו ראשית על המשפחה שלך, מי הייתה המשפחה, היכן שנולדת, שמות של אבא ואמא, אחים, אחיות. אז ראשית תאמר היכן נולדת, שמות הוריך. בבקשה, אמר קרן. נולדתי בירושלים ב-1929 לאבא יצחק קרטון ואימא שרה. המשפחה הגיעה לארץ בשנות ה-20 עם העלייה השנייה, והסיפור של המשפחה הוא כזה. מצד אימא היינו חלק ממשפחת פרלסון. סבא רבא היה יהודי עמיד מאוד, גרו בסנט פיטרבורג. היו לסבא שבעה ילדים, שלושה בנים ושלוש וארבע בנות. המשפחה חיה חיי עושר, וכנראה שהייתה גם חילונית במידה רבה. לא הייתה, כי הילדים קיבלו חינוך והתנהגו כאנשים חופשיים. אחד הבנים היה בתקופה מסוימת מזכירו של ז'בוטינסקי, יוסף פרלסון. השני, אליעזר פרלסון, היה פעיל מאוד בתנועת העבודה. אני לא זוכר בדיוק איך קראו אז לחלק בגולה, אבל הוא היה פעיל, הוא נשלח גם היה בשליחות בלטביה. אחרי המהפכה עלה לארץ ומילא תפקידים חשובים לפני קום המדינה ואחרי קום המדינה. ב-1920 הם עלו. אני לא יודע אם הם עלו ב-1920 או עלו ב-1922, אבל הם עלו בתחילת שנות ה-20. זה בעיקר אחרי המהפכה. אליעזר פרי היה מחברי קבוצת כנרת, שהקימה את דגניה, נדמה לי. עכשיו, הוא הקים את קופת חולים הכללית והיה המנכ״ל שלה הרבה שנים. אחר כך היה גם מנהל משרד הביטחון ויושב ראש הקרן אמריקה-ישראל בנושאים של תמיכה, בנושאים של תרבות. קיצור, הוא היה גבר, היה סגן ראש עיריית תל אביב, והוא היה פעיל מאוד. הבן שלו, מיכה, היה מראשוני הפלמ"ח. עכשיו, הסבתא שלי, אחותו של אליעזר פרי, רצתה מאוד גם כן להשתלב בפעילות הציונית, אבל היא בינתיים נישאה, ובעלה היה אחד החייטים המפורסמים בחצר הצאר, וזה לא כל כך התאים, והיא הייתה אישה בלתי רגילה, מאוד לא רגילה, מאוד פעלתנית, והיא הייתה, עכשיו, המשפחה גרה בסנט פטרבורג בתנאי רווחה. יש לי אפילו קלטת שסיפרה אחת הדודות איך הם חיו שם בצורה מאוד, היו להם בבושקות בבית, אחת טיפלה בילדים, אחת טיפלה באוכל וכולו וכולו.
אמא שלי נולדה בסנט פטרבורג. כן. הלכה לבית ספר שמה, הלכו לאופרות, כל הדברים האלה, ועד שקרה מהפכה הבולשוויקית, ואז הם כולם ברחו ללטביה, כי שם חי האח של הסבא, והשאירו את הדירה ואת הרכוש בסנט פטרבורג. הסבא היה נוסע מדי פעם לסנט פטרבורג בניסיון להציל מהרכוש. כן, להכין מהרכוש. עד שיום אחד באחת הנסיעות תפסו אותו והכניסו אותו לבית סוהר, וכשזה נודע לסבתא, אז היא אספה כל מיני תכשיטים ונסעה לסנט פטרבורג והתקבלה אצל המפקד שהיה אחראי על העניין והכניסה לו את החבילה של התכשיטים, והיא הבטיחה לו שתוך כמה ימים הוא יעזוב את השטח של רוסיה. וכך היה. ואז החליטו במשפחה שהוא ייסע לארץ, יעלה לארץ, וצרפו אליו את אמא שלי שהייתה נערה בת 15-16, והם עלו לארץ. כלומר, הוא עלה לפני המשפחה. לפני המשפחה. רק אמך, ביתו, הנערה הצעירה, הצטרפה אליו. כן, והיא הצטרפה כי היא הייתה צריכה לדאוג לו. היה מין טיפוס כזה שהיה מישהו היה צריך להכין לו את האוכל, והיא הייתה... ומצד האבא? מצד האבא. עכשיו, האבא נולד בביאליסטוק, שהייתה תחת שלטון רוסי. האבא שלו, ניסן, היה סיטונאי של, איך קוראים לזה, הוא היה מייבא סוכר וקמח וכל ה... והיה... הוא גם כן חי ברמה טובה מאוד, אבל כשאבא שלי נולד, אז האמא שלו נפטרה. והוא נשאר בודד. אם כי היו לו, היו לו שתי אחיות, אחת אסתר, השנייה דינה. אסתר הייתה גדולה, אבא שלו התחתן שנית, וכפי שידוע לי, אשתו השנייה טיפלה באבא מאוד יפה, דאגה לו וזה, אבל הוא היה די בודד בסכומו של דבר. ועם הזמן הוא התחבר לכל מיני קבוצות של פרחחים שהיו באזור. עכשיו, האבא שלו, הסבא, היה גם כן איש חולה, ומי שלמעשה החזק את העסק הייתה הדודה אסתר, זאת אומרת, אחותו של אבא אסתר. אבא עלה לארץ. לבדו? לבדו, בחור בן 17-18. ‫זאת הוא לא עלה, אלא אסתר גרמה לכך ‫שהוא יעלה, כי אם הוא לא היה עולה, היה, ‫או שהיו מגייסים אותו לצבא הצער ‫או שהיה נכנס לבית הסוהר. ‫זה היה מין טיפוס ש... ‫והוא עלה לארץ, ‫הוא גר באיזשהו חור, ‫אני לא יודע בדיוק איפה, ‫אני חושב שזה היה בשכונות ‫הקרובות ליפו, ‫והתחיל לעבוד כסבל, וכעוזר לנהג מסעית. זה היה העיסוק שלו. עבד קשה, הוא היה איש עבודה, היה אדם חרוץ. עכשיו, אסתר, אחרי שהסבא נפטר, חיסלה את כל העסק ועלתה לארץ. עכשיו, היא עלתה לארץ והיא גרה יחד עם אבא ודאגה לו. היא גרמה לכך שהוא לא יבזבז את כל הכסף, שהוא יחסוך וכל... ולאט לאט הוא התייצב, הוא גם למד לנהוג, היה נהג במשאית,
ובשלב השני הוא עבר לירושלים, הם עברו לירושלים, והוא היה ראשוני התחבורה הציבורית בירושלים, הוא היה חבר המקשר, הקואופרטיב המקשר. עכשיו, האחות השנייה של אבא, היא בגיל צעיר מאוד עזבה עם החבר שלה שהיה כנר את ביאלסטוק, עברו לגרמניה והתחתנו, ולא היה כל קשר איתם. זאת אומרת, זה היה קשר אולי... רופאי. כן, אני מציין את זה כי בהמשך נגיע לחלק הזה של המשפחה. כן. ואבא היה חבר הקואופרטיב המקשר, היה נהג אוטובוס, ושם בירושלים הוא הכיר את האמא שלי, כי חבר המקשר אז זה כבר היה רמה חברתית אחרת, זה משכורת וכו' וכו'. וזהו, עכשיו המשפחה, זאת אומרת, הסבתא והאחיות שלי, מה שהיו בלטביה, אחרי שהסבא עבר לארץ, אחרי שנתיים עלו גם כן לארץ, כי צריך היה, המשפחה הייתה צריכה, וזה היה בערך בשנות 1922-23, והם גרו באחת השכונות החדשות, אם נקרא לזה, בירושלים, בתנאים מאוד קשים. סליחה שנייה, יש פה רעש חוץ ושם. דקה אחת, נגמור מהפה. כן, בבקשה. מה אתה אומר? בבקשה, נכיר את השפה שלך. יופי, בבקשה. מקרן, סיפרת על המשפחה מצד אבא, מצד אמא, ועלייתם לישראל. מתי ההורים שלך התחתנו? הם התחתנו ב-1928. רציתי לשאול אותך, אם אתה מביט לאחור על ילדותך, עד היכן מגיע זיכרונך? עד היכן מה? מגיע זיכרונך. במילים אחרות, מאיזה גיל אתה חושב שאתה זוכר? אני חושב שגיל 6. שיש לך זיכרונות אישיים. יש לי זיכרונות מסוימים. כן, תראה. עכשיו, אני נולדתי, הם התחתנו, המשפחה עברה, כל המשפחה, לא רק המשפחה, אבא ואימא שלי, גם הסבתא והסבא והאחות, עברו לשכונת מקור ברוך בירושלים. וברחוב דון יוסף הנשיא 4, הם שכרו כמעט את כל הבניין. היו שתי דירות, אחת מעל השנייה, ומעל שתי הדירות האלה הייתה עוד דירה. הסבתא והסבא גרו בדירה אחת, על ידם גרו אבא והאימא. מעל הסבתא והסבא גרה הבת של האחות של סבתא, וזה היה בניין שהוא שייך היה למשפחה. כן. רציתי לומר לך, עליית המשפחה הזאת, שתי המשפחות, למעשה זה אולי היה שילוב של הכרח שנאלצו לעזוב את רוסיה, את לטביה, ואולי היה גם איזשהו גרעין אידיאולוגי שגרם לעלייתם לארץ. כן, אני אגיד לך מה, אליעזר פרי היה מאוד פעיל. והוא דיבר על עלייה לארץ. והסבתא שלי, שהייתה אחותו, רצתה להשתלב, וזה לא כל כך הלך לה מבחינה משפחתית. וזה היה פתרון. אני לא יודע מה היה השיקול, אבל אני מניח שזה היה שיקול... לא, לפי הסיפור אני... זה היה שיקול חשוב מאוד, כי אליעזר פרי עלה לארץ באותה תקופה. אז הוא הביא אותו,
אני הוא היה אחד מתוך המשפחה. כן, אני לא, תראה, אני חושב... הכל אתה מדבר על דיעבד, מה שאתה שמעת. אני לא יודע, הייתי, עוד לא הייתי קיים. בטח, זה, לא זה שאלתי, דבר ברור שאתה מספר. לא שאלתי את הסיפור הזה. כן. אבל אני יודע שהם גרו, כולם גרו בשכונת מקור ברוך, שזה היה שיפור בתנאי החיים לעומת מה שהיה מקודם. ומה שאני עוד יכול לספר, שהסבא שהוא עלה לארץ, פתח חנות בכיכר דיז ציון, המפורסמת בירושלים. החנות הייתה החיית מפטוגרד, וכל האליטה של השלטון הבריטי בארץ היו עושים אצלו את החליפות, וגם האליטה הציונית, אם רצו חליפה טובה, הלכו לסבא שלי. והסבתא, שהייתה אישה מיוחדת במינה, הלכה והייתה מטפלת בתינוקות. וכל עבודה שהיא הייתה יכולה לקחת, היא לקחה על עצמה. וזאת הייתה אישה שחיה באושרה בסנט פטרבורג. היא לא נאלצה לעבור. לעבור את הרמת, היא הייתה אישה מיוחדת במינה, היא דאגה למשפחה והיא דאגה לזה, והיא הייתה המסמר של כל העסק. זה כבר חלק מזיכרונותיך? כן, מזיכרונותיי, כי סיפרו לי את זה, אני גם הכרתי אותה. זהו, שאתה עוד זוכר אותה. עכשיו, הסיפור הוא כזה, האבא שהיה נהג, יום אחד, אתה יודע, הם היו הנהגים שצריכים לרדת מהאוטובוס, אז היו קופצים לפני שהאוטו היה נעצר. זה היה מין ספורט כזה. ויום בהיר אחד הוא קפץ והוא לא שם לב שהייתה שם קליפת בננה, והוא התחלק והוא קיבל מכה חזקה בראש, והיה לו זעזוע המוח. ולקחו אותו לבית חולים, וזה היה סיפור שאני לא זוכר אותו, אבל שמעתי אותו מהרגע הראשון, ואימא כמובן דאגה לו, ואימא הייתה אישיות מאוד, מאוד מקובלת, היא הייתה חכמה ויפה, והייתה יחצנית, היא הייתה זהו, ו... יום בהיר אחד היא נסעה, הוא החסנו אותו בסוף ברמת גן, אני לא יודע למה, הוא היה ירושלמי. היא חזרה מבית החולים, היא הייתה מאוד עייפה, שכבה לישון. בבוקר, את זה אני לא שוכח, היא הייתה צריכה להכין אותי לבית הספר, כבר הייתי בן 7. וניגשתי למיטה שלה ואמרתי, אמא, קומי, מה קרה? אז היא אמרה, לך לסבתא, היא תדאג לך. והלכתי לסבתא והיא שלחה אותי לבית ספר. ובית הספר, אחרי סוף יום הלימודים, היינו עולים על האוטובוס מבית ספר בבית הכרם לשכונת מקור ברוך, חיכתה לי חברה של אמא ואמרה שאמא מרגישה לא טוב, לקחה אותי אליה, וככה 6 ימים גרתי אצל החברה של אמא. וכשהיינו בבית ספר, איש לא אמר לי שום דבר. אז אחד מהילדים השתלח בי ואמר לי, אתה יודע שאמא שלך מתה בבית ספר. אמרתי, מה פתאום? אמרה, היא מתה. באותו יום חזרתי, לקחו אותי בחזרה הביתה, וזה היה סוף השבעה. וזה היה אמת לאמיתה, התגלתה שהיא באמת נפטרה. עכשיו, היא נפטרה מפני שהיא קיבלה התקף לב. והדבר כנראה נבע מכך שאיזה שנה, שנתיים לפני זה הייתה מגפה בירושלים, אני לא יודע אם זה היה טיפוס או משהו, וזה הרבה אנשים מתו וזה השפיע על הלב שלה. כי היא הייתה צעירה, היא לא הייתה אישה חולה,
ואז נפתח פרק חדש בחיים. מר קרן, לפי הסיפור שכרגע אתה סיפרת, זאת האופן שנודע לך על מות האימא, הייתה בשבילך טראומה. בדיעבד, אתה יכול קצת לשחזר מה קורה לילד בגיל כזה שנודע לו אסון כזה. אני לא יכול לומר לך יותר מזה שזאת הייתה הרגשה קשה מאוד, מפני שאתה קשור לאימא והיא נותנת לך את ההרגשה שאתה מוגן, וחרדת הנטישה היא מדברת למעשה. ואני המשכתי, האמא נפטרה, זה היה בחנוכה. כן. זה היה בכ"ג על חשוון. ואני נמשכתי בחיים כאשר סבתא טיפלה בי, שהיא גרה על ידינו, עד אשר הוחלט להעביר אותי לבן שמן, למוסד לנערים. עכשיו, אני רוצה לציין, היה לי גם אח שנולד 5 שנים אחרי שאני נולדתי. שמו? יורם קרטון. והוא היה בן 2 באותה תקופה. והיה צריך למצוא לו פתרון. אז הפתרון היה שאיזה רופא לקח אותו וטיפל בו, אימץ אותו לתקופה מסוימת, והוא נותק ממני. זאת אומרת, אני לא... נפרדתם. כן, נפרדנו. עכשיו, העבירו אותי לבן שמן, ותבין, זה היה שינוי חיים יסודי, זה לא פשוט היה. אם בבית גרתי יחד עם אחי בחדר, בן שמן הייתי עם עוד 10 נערים. מר קרן, האם באותה תקופה אתה אומר שהחליטו להעביר אותך לבן שמן, שהחליטו להעביר אותך, נראה לך שאתה היית גם שותף להחלטה? לא. שאלו אותך בכלל? לא. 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 ואתה היית אז בן? בן 7. 7 וחודשיים, משהו כזה. כן. ביום בהיר אחת אמרו לך שאתה עוזב את הבית. כן. ואתה נוסע לאיזשהו מוסד. כן. עכשיו אני רק רוצה לציין, כי זה חשוב, היה הבדל תרבותי גדול מאוד בין האמא והאבא. כל אחד בא מרקע אחר לגמרי, עם חינוך אחר, עם ניסיון אחר. האמא הייתה אישה שראתה את העולם ולמדה בבית ספר, והיא הייתה אישיות... רקע תרבותי. כן, עם הכל. האבא, הרקע שלו היה שונה לגמרי. אני מספק אם הוא בכלל ידע, אם הוא היה בבית ספר, למד לכתוב ולקרוא. העולם שלו התמקד בנהיגה, היה מוגבל. ואני יודע, עובדה היא שמיד אחרי שהיא נפטרה ואחרי שאני... ‫הועברתי לבן שמן, ‫נותק הקשר בין האבא והמשפחה. ‫המשפחה של אמא, אתה מתכוון? ‫כן, הסבתא לא ראתה בעין יפה ‫בכלל שהם התחתנו, ‫אבל כשהם החליטו להתחתן, ‫זאת הייתה עובדה. ‫לא היה קשר, ‫וזו הייתה עובדה שאחר כך השפיעה. ‫עכשיו... אני הייתי בן שמן,
וזו הייתה תקופה של המאורעות, המרד הערבי. בדיוק, 1936. כן. בדיוק. ולהגיע לבן שמן זאת הייתה בעיה, היה צריך לעבור דרך לוד באותה תקופה. ואבא היה מגיע מדי פעם. לא בתדירות גדולה, אבל לא הייתה ברירה, מפני שזה היה מסוכן ליהודי לנסוע דרך העיר הערבית. אז הוא היה כבר חבר הקואופרטיב. כן. אז הוא בא. ומה שאני זוכר מהתקופה בבן שמן, אני זוכר מהתקופה שערבים הרגו שני שומרים, שהיו שומרים את היערות וכל זה וזה, שהוציאו אותנו מהכיתות ועשו איזשהו מסדר בבן שמן לזכרם לפני שקברו אותם, וחיית תחת ההרגשה שיש מלחמה, לא מלחמה, אבל מצב חירום. עכשיו, בבן שמן עצמה אני זוכר ש... את מקום האימא במידה מסוימת, אני לא יודע מה, מילאה אחת המורות. זאת אומרת שהיא הקדישה מזמני ואתה נתת לה, היא נתנה לי תשומת לב וכולו וכולו. יתר הילדים הגיעו לשם מאיזה נסיבות? אותן הנסיבות. אותן הנסיבות, כן, פחות או יותר. כן, נסיבות של משפחות נהרסות וכולו. לא הגיעו לשם הילדים שהם משפחות מבוססות או... היו... ובן שמן, הייתי שלוש שנים בבן שמן עד שבשנה הרביעית הגיע גם האחי הקטן, אבל הוא שובץ לקבוצה אחרת וכמעט ולא היה קשר בינינו. לא היה קשר, כן. מר קרן, אתה סיפרת שאבא היה מגיע מדי פעם לבקר אותך. האם היית יכול לשתף אותנו על מפגש כזה בין האבא והילד? תראה, הוא היה מביא מתנות, הוא היה מביא... אני יודע, שוקולדות, סוכריות, כל מיני דברים. מה? הוא לא היה... תראה, לעתים חיבוק של אהבה, נשיקה, זה גובר את הטעם של השוקולד. אני לא יכול להיזכר. אז אני לא בטוח שהוא... אני מכיר שם זה, על מה שהיה אחר כך, הוא לא היה כל כך חם מבחינה זו. הוא היה, עצם העובדה שהוא בא, אתה יודע, זה היה דבר, להגיע דרך לוד לבן שמן, זה אומץ גם, זה לא, אני לא יודע אם אני ידעתי להעריך את זה. כן, ברור. אבל הוא היה, עובדה שהוא היה מגיע מדי פעם. לא בתדירות מי יודע מה. עכשיו, אני מבן שמן לשהות נניח בחגים או בחופשות עם המשפחה בארץ, בירושלים או בתל אביב, אני לא זוכר. אני לא זוכר שלקחו אותי, אולי היה פעם אחת או פעמיים, אני לא... בדרך כלל הייתי תקוע בבן שמן כל השנה. זאת אומרת, שלוש שנים. ארבע שנים בבן שמן. כן. תשמע, עכשיו... לפי אני מקיש, לפי הסיפור שלך, המשפחה של האימא, כלומר סבתא וכל המשפחה, הייתה כן משפחה חמה. כן. שאפשר אולי לקשור את זה. האם זה נכון? אתה הרגשת ככה? כן. תשמע, המשפחה שלה... היה ככה, לאמא היו שלוש אחיות. שתיים נולדו ברוסיה, והשלישית, שקראו לה יפה, נולדה בארץ. ואני
חשוב להדגיש את הסיפור, כי היא מילה משהו מלא בחיים. עכשיו, יפה הייתה ילידת הארץ, והשתיים האחרות באו מרוסיה והן היו צריכות להשתלב פה. הן היו כמובן צעירות, הייתה עוד אחת שנפטרה כתוצאה ממגפה שהיה. בכלל הייתה באותה תקופה מצב שהיו מגפות והיו ילדים היו נפטרו. לסבא ולסבתא נפטרו שלושה ילדים. תאומים ועוד אחת. והמשפחה עצמה, אתה לא יכול להגיד, לדבר על המשפחה, אתה יכול לדבר על אנשים בתוך המשפחה. אז ככה, מתוך השלוש אחיות של האימא, אחת בכלל עזבה לתל אביב, תוך תקופה מסוימת, היא עבדה בקופת חולים. השנייה הייתה טיפוס שלא כל כך נותנת להתקרב אליה, והיא גם כן לא הייתה. הייתה יפה שהייתה גם קרובה מאוד לאימא שלי, כי אימא שלי טיפלה בה. היא הייתה צעירה. ואיתה היה לי קשר מהרגע הראשון שיכולתי עכשיו היא הייתה בתנועת נוער בשלב יותר מאוחר. וברגע שאימא, והיא הייתה מאוד קשורה לאימא שלי, והיא ראתה את זה כאילו עכשיו, מכאן אני צריך לספר מה קרה הלאה. עכשיו ככה, האבא... אולי תספר עוד מי בבן שמן. האם המורים, חוץ מהמורה הזאת, הייתה איזושהי התחשבות או... עין פקוחה יותר על, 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 על הילדים האלה ועל עליך בכלל. המורים עשו את שלהם, תשמע, הם לא טיפלו באינדיבידואלים. הם טיפלו בקבוצה וניסו להפעיל אותה בנושא תרבות, בנושא ספורט, בנושא חברה. אין לי שום זיכרונות רעים ולא זיכרונות טובים ממיוחד. חיינו בקבוצה שהיא הייתה פעילה. האם לדוגמה בבן שמן באותן השנים חגגו את החגים, אתה למשל כשהגיע פסח או ראש השנה, יום כיפור, האם היה איזה הדגש מיוחד על, על, על חגי ישראל? תראה, ודאי שהיה, לא יודע אם היה הדגש מיוחד, היה הדגש, חגגו את חוגי המסורת. זה כן היה. חגגו את חגי המסורת. לא היה גוון דתי מיוחד בזה, אלא אין לי זיכרונות מיוחדים לזה. אני יודע שזה מה שהיה. זה מה שהיה. עכשיו, האבא היה זאב בודד, לא הייתה לו משפחה, היו לו חברים פה ושם. הוא התחיל לעבוד כנהג אוטובוס עם כל מיני מגבלות, כי בכל זאת היה לו זעזוע מוח ופה ושם, והוא עבד על קו לקרם אברהם, שזה אחד השכונות הלא עשירות ולא כזה. ושם הוא מצא את המציאה הזאת שהייתה גם כן, היא באה מפולין. אישה חסרת השכלה, פרימיטיבית, שבאה מבית לא... בית די עני. והיא הייתה נוסעת איתו, ויש להניח שבשעות הערב המאוחרות, הם בילו יפה מאוד על הספסל האחורי של האוטובוס, והיא נכנסה להיריון, והוא החליט להתחתן איתה, כי היא ידעה לבשל את האוכל הפולני, והיא סיפקה לו צרכיו המיניים, ואחרי שלוש שנים הם התחתנו. עכשיו, הוא מבחינת כלכלית היה מסודר, ו... הייתה לו דירה שבנו אז לחברי הקואופרטיב בשכונת המקשר על יד
נו. על יד המוסך, על יד קריית משה, והיא נכנסה יחד איתו לגור בדירה, ואז הוא החליט להביא אותנו חזרה מבן שמן אליו. כי בן שמן הוא שילם, זה לא היה בחינם. הוא שילם. החליט, כן, והוא החליט להביא אותם, ויום בהיר אחד הוא הופיע, ואמר שאנחנו חוזרים לירושלים, והיא לא כל כך רצתה, אבל לא הייתה לה ברירה, אתה מבין? באותה שלב שלה, שהיא רק התחתנה וזה, אז הוא הכתיב את זה, והחזיר אותנו לירושלים, וזאת הייתה תקופת הגיהנום, כמו שאני מגדיר אותה. בינתיים נולד עוד אח או אחות? עכשיו, נולדה אחות שהוא היה האבא ואשתו השנייה הייתה. והיינו משפחה של שלושה ילדים בבית. היו, זה הייתה משפחה, הייתה דירה, שלושה חדרים וזה, אבל היא כל כך רצתה כסף, אתה יודע, היא הייתה, הכסף שיגיע אותה. היא, פתאום היא נהייתה גברת, אתה מבין? ואנחנו היינו העובדים שלה. התחילה, לא היה לה שום ידע ושום יחס של בן אדם לילדים. היא לא, זה, אנחנו היינו בתוך הבית. היינו רוחצים כלים ורוחצים את הרצפה ומנקים את האבק ועוזרים לכובסת לתלות את זה למעלה. בקיצור, כסף, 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 הייתה, מתוך השלושה חדרים הייתה מזכירה חדר אחד בדרך כלל, והכל היה סביב כסף. והוא, ברגע שהיה לו, האבא היה לו את האוכל שלו ואת המיטה שלו, ואת העבודה שלו, וזה מה שעניין אותו. והוא עבד, ועבד חמור, והיא כל פעם דחפה אותו, תעבוד עוד שעות נוספות ועוד זה. וככה התנהל הבית, ותראה, אני גדלתי במסגרת קשה מאוד, מפני שאני בגיל רך קראתי ספרים, בבית היה דבר, העיתון שמקבלים, אז קראתי אותו והתעניינתי, אז כבר התחלתי להתעניין מה קורה בעולם. אנחנו מדברים על איזה שנה? על שנה, אחרי שנת ה-40. שנת ה-40 החזיר אותנו לארץ, לירושלים. ואני הלכתי לבית ספר עממי בבית הכרם, ו... בית ספר עממי בבית הכרם, ואז התקרבה השנה שהיה צריך להחליט אם אני ללמוד בתיכון או שאני אלך ללמוד משהו אחר. והגברת שניהלה את הבית, היא החליטה שיותר זולה ויהיה יותר כדאי לה, שאני אלך לבית ספר מקצועי, כי מקצועי זה רק 3 שנים, ותיכון זה 4 שנים, וצריך לשלם את זה. במקצועי אני אהיה בעל מקצוע, וכמובן שאני ארוויח כסף ושזה יגיע לכיס שלה. ואז היא קיבלה החלטה, אני לא יודע עם מי התייצא, מי דיבר, שאני הולך לבית ספר מקצועי, ואני לא הייתי במצב שבכלל יכולתי להתנגד, או זה, אמרו מקצועי, שיהיה מקצועי. אבל למעשה זה הייתה המכה הכי קשה שקיבלתי בחיים. לא הכי קשה, אבל הייתה מכה קשה מאוד, כי זה ניתק אותי קודם כל מהילדים שלמדתי איתם. ב', כדי להגיע לבית ספר המקצועי, הייתי צריך לצאת ב7 בבוקר, ולפעמים לפני זה לנסוע בשני אוטובוסים, אחד למרכז ירושלים ושם לשכונת הבוחרים, איפה שהיה בית ספר המקצועי, בעוד שבבית הכרם זה היה סיפור שזה... זהו. ונכנס, עברתי לבית ספר מקצועי,
להגיד לך שהייתי מרוצה שם? אני לא הייתי מרוצה. כי לא הייתה לי גישה מיוחדת לזה, אבל למשל, מקצועי ספציפי איזה מקצוע או... לא, הייתי צריך להיות או פחח או מסגר. זה היה המקצוע. או פחח או מגזר. פתאום הייתי צריך לעשות כל מיני עבודות עם הידיים שלא בדיוק זה מה שעניין אותי. היית מוכשר לזה, נאמר. סליחה? אני אומר, אולי לא היית מוכשר לזה. אני לא יודע, לא, הכישרון פה שיחק, עובדה היא הרגשה לא הייתה. כן, בדיוק. זהו, אבל איך אומרים, לפעמים יש מזל. והיה מזל. מה המזל? בית ספר מקצועי, סגן המנהל, היה יהודי שקראו לו מרק קפלן. הוא היה יליד רוסיה שהתחנך בגרמניה. הוא היה מהנדס ומומחה למתכות. איש יוצא דופן. הוא כל כך לא התאים לסברי או לעולים שמפני ממד. הוא היה אדם מיוחד במינו. הוא היה נשוי לאישה שהייתה מנהלת האקדמיה למוזיקה. גם כי הם שניהם באו מרוסיה. והוא תכף גילה אותי, והבין את הבעיות שלי, והוא אימץ אותי. מבחינה זאת, הייתי מבקר אצלו כל יום שישי בערב, והיינו יושבים ומדברים, מה קורה בארץ, מה קורה בעולם, כל מיני דברים, והוא נתקע בי כמה דברים, כמה עקרונות שאחר כך חזרו לי בחיים. זאת אומרת, לא שעיצבו אותי יותר מבחינה הזאת. והוא היה, הייתי מאוד קרוב אליו. ממש יחסים כמו בן ואב, ולא היו לו ילדים, היה לו רק, הייתה רק בת אחת של אשתו, שהיא גרה בקיבוץ בשער הגולן. אז זה היה קפלן. עכשיו, למה אני אומר? כי הוא ממש עזר לי. והוא, כן. מר קרן, לעתים מתבקש לדעת של, שמספרים על תקופת הילדות, מה בשבילך בית אמא ואבא? אז לך, אולי, אם אתה זוכר מה היה בשבילך בית אמא ואבא, כשאמא הייתה חיה. ולאחר מכן, השינוי הגדול שעליו סיפרת. אני לא יכול להגיד לך, אני לא זוכר על... אני זוכר שהייתה משפחה, וראינו, עצם העובדה שהייתה אמא, אז היה במיל... להתעלות, מישהו שהגן עליך, מישהו שהבין אותך, מי שזה. ופתאום בגיל שבע אתה הוא... אתה חושב אומר... שמאימא שלך, אתה זוכר דברים שבכל זאת עזרו בייצוב אישיותך? אני לא יכול לציין את זה, אני לא חושב. לא, אני לא חושב. לא חושב. מה שאני זוכר, זה אני זוכר את קפלן, שהוא היה המדריך שלי. והוא אמר לי, תשמע, בחיים, כשתתחיל להתעסק עם אנשים ועם כל זה, אני חושב, והוא לא רק אמר שאני חושב, הוא אומר, אתה צריך ליצור אמינות. זאת אומרת, שהבסיס שלך יהיה בסיס מוצק. אמין, אל תשקר. תעמוד על דעותיך גם אם הן לא מקובלות. תמיד תדע לך שאמינות זה אחד הדברים הכי חשובים בחיים. עכשיו אומר, אתה יכול נניח אם אתה עשיר, אתה יכול להפסיד כסף, אבל אתה יכול להרוויח אותו אחר כך.
והוא נתן לי איזשהו דוגמה על שייך מסוים ש... כתב את הצוואה או שזה, ואמר, נתן לילדים, לזה נתן זה, לזה נתן זה, ואחד לא נתן שום דבר, אבל נתן לו כביכול את המעמד שלו, את האמינות שלו. ואמר, ברגע שאתה מאבד את האמינות, אתה לא יכול לקבל אותה חזרה. יפה. אתה חושב, שהוא העלה את הנושא הזה, שאולי הוא היה באיזושהי מידה חבוי אצלך, אבל הוא הצמיח את הנושא הזה. אני לא יכול לציין את זה. אני יכול, תראה, במידה מסוימת, תן לי קצת רדיט, אני יכול להיות שהגעתי למסקנה הזאת כתוצאה משיחות שלו, שלי איתו על נושאים מסוימים, כן. שלא שהוא הדגיש את זה. אלא אני הגעתי למסקנה, ועובדה היא שזה שיחק לטובתי, גם לרעתי, מבחינה הזאת שאל תבלף, ואל תשקר, ואל תיצור מצב שלא, שיפקפקו במה שאתה אומר, במה שאתה עושה. ובשלב יותר מאוחר, כשהגעתי לאן שהגעתי, אז כולם ידעו שאם ישראל קרן מבטיח משהו, הוא יעמוד בסיפור. ואם הוא אומר ככה, אז זה ככה. זה לא היה וירטואלי. זה היה מעשי בסוף נקלט היום. את ה... אני אספר לך סיפור אחר כך על הפלמ"ח. כן. שעד היום החבר'ה צוחקים עליי, אבל זאת עובדה. לאותו מהנדס שהוא, אתה אמרת שהיית בא אליו ביום שישי, היו לו גם ילדים? לא, אני אמרתי, לא אישית לא היו ילדים. לא היו. היה בת אחת של אשתו, שהוא ראה אותה כהבת שלו, אבל היא גרה רחוק, הייתה קיבוצניקית בשער הגולן, שם הוא גם קבור, הייתה לו כביכול בת. כן. אבל היו עוד כמה אנשים בבית ספר המקצועי שאני יודע שהיו באים אליו, הוא היה איש חברה, הוא היה איש מיוחד במינו. עכשיו, איפה הייתי? לא, סיפרת ש... כן, עכשיו תשמע. בסדר, אז אני הלכתי לבית ספר מקצועי. ולא השתמשתי במה שלמדתי עד גיל מאוחר. זאת אומרת, גמרתי את ספר המקצועי והייתה שאלה מה אני עושה בחיים. אז כן עכשיו, סיימת. מה? סיימת את הבית ספר המקצועי. כן, סיימת את ספר. פה אני רוצה לומר משהו שלחזור אחורנית. אשתו של אליעזר פרי, שהייתה דודה של אמא שלי, מאוד אהבה אותי. ופעם או פעמיים ביליתי את חופשת הקיץ אצלה בבית. עכשיו, מיכה פרי, שהיה הבן שלהם, היה מראשוני הפלמ"ח, והוא היה החבר'ה שנתנו לפלמ"ח את העילה התרבותית שלה, אם נקרא לזה. זאת אומרת, ולא פעם הייתי בא לשם, ושם היו, הם היו נפגשים. אז נפגש חיים חפר, ודן בן אמות, ושאול ביבר, כל החברה האלה היו יושבים, מספרים בדיחות, ומספרים וזה. כי הם היו, הם היו באי ביתו של מיכה פרי. ואני הייתי שומע, ופה... גם בני מרשק? מה? גם בני מרשק בוודאי. לא, לא, הוא לא היה בא. זה סיפור אחר לגמרי. הוא לא היה. בני מרשק הוא היה קשקשן של ה... אבל אלה שכתבו את השירים ואת הצ'יזבטי, את ילקוט הכזבים וכל זה, הם היו נפגשים אצל מיכה, ואני פגשתי אותם שם פעם או פעמיים, וממיכה עצמו שמעתי כל מיני דברים, ו... עד שהגיעה השאלה שמה אתה עושה בחיים. עכשיו, אני הייתי בתנועת נוער,
בתנועה המאוחדת, במחנות העולים ואחר כך תנועת. וזו הייתה תקופה, 1946 הייתה תקופה מאוד סוערת בחיי היישוב בארץ. זה היה אחרי שהיו פעילויות של תנועת המרי נגד השלטון הבריטי, היה פיצוצים של הפיצוץ של הגשרים שהפלמ"ח עשה ופיצוץ כל הדברים האלה, ובסופו של דבר אני החלטתי שאני הולך לפלמ"ח. מה קרן? אתה הגעת לשנות 46, סמוך כבר לגיוס לפלמ"ח, אבל הייתי עוד רוצה להתייחס לתקופה של בוא נאמר 39-45, ואתה בוודאי מנחש למה רציתי שנשוחח, מה אתה זוכר. למשפחה שלך בוודאי, אני משער, היו גם קרובים בפולין או ברוסיה. האם אתה שמעת בבית, איפה שלמדת, על התקופה הזאת, אם אתה שמעת אז על גטאות, מחנות, מה הייתה ההתייחסות אז? תראה, אני רוצה לומר לך, אני לא זוכר שזכרתי, אבל אני כן זוכר, הייתי קורא את העיתון, את הדבר. ובו מה היה? מה? ומה היה? מה הייתה הכותרת או הכותרות? הכותרות היו... אני לא יכול לומר לך שהנושא הזה של גטאות וזה... על המתרחש, אתה כבר יודע מה היה. מה שמתרחש, מה שהיה בעיתון, אני קראתי בעיון רב, אני רוצה לומר לך אפילו בבית ספר, כן. הייתה שעת חברה, ושם כל אחד היה... נותן, היה יכול לתת את דברו. אני נתתי הרצאה בבית ספר על אירופה, מה קורה באירופה. זה אני כן זוכר, על העלייה של הנאצים, על היחס ליהודים, על המשטרים השונים של כל זה. אני קראתי, אני הייתי נער שהתעניין, אבל לומר לך ש... הנושא הזה של מה קורה בגטאות, או על גטו ורשה, כמובן שהיה, אתה יודע. אני לא יכול להיזכר. לא היה קשר. הנושא לא היה בולט בצורה כזאת. אתה חושב, אם אתה אומר שנושא כזה שהתרחש, עושם כזה אצל עמנו, זה לא מצא ביטוי. אני, יש לי הסבר לזה. אתה יכול לקבל אותו, אתה לא יכול לקבל אותו, אבל זה, אני אגיד לך מה ההסבר. אנחנו היינו שקועים פה, אני מדבר על היישוב היהודי בפלסטינה, במצב של לחץ מתמיד של הערבים. היו מאורעות, ב-29, והיו מעורבות ב-36, והיה הרג, והיו התקפות. אנחנו כל כך היינו עסוקים בסיפור הזה, שדברים אחרים לא היו... זה היה ההסבר שלי לעניין. זה היה ההסבר שלי. ואני שגרתי בירושלים, ואחר כך... כשאני אגיע לפלמ"ח, אני אדגיש לך, זה חיינו באווירה של לחץ. כן. טוב, תראה, אנחנו לא במצב שאנחנו נתחיל עכשיו
לא, אתה העלית, אז אני... אני העליתי שזו תקופה... אני אומר לך, מה שהעסיק אותנו זה הערבים. הערבים העסיקו אותנו. תקופה מאוד קשה. בשנת 43, 4, וגם תחילת 45, ביישוב, באופן... אתה לא ציינת שגם לא ידעו. לא אמרת זה שבכלל, באופן כללי, אנשים לא ידעו. שאלה, מי ידע ומי לא ידע. אבל אני רציתי להגיד לך, התקופה הזאת שגייסו לצבא הבריטי, לבריגדה היהודית. אתה היית מודע, בייחוד שהיית בא למשפחה ידועה כמו של משפחת פרי. תראי, הדודה שלי, הדודה שלי, יפה, היא הייתה בנערותה חברה בתנועת נוער, ואפילו גם יצאה לאיזושהי הכשרה. וכשאימא שלי נפטרה, היא לקחה אותנו, אותי ואת אחי, עם האימא שלה, לפני שהיא נפטרה, ל... ישראל, אל תיגע במיקרופון, בבקשה. טוב. היינו ברמת דוד, שם היא הייתה איזה שבוע ימים, ואחר כך היא נהפכה לקומוניסטית, משום מה, והתגייסה ל-ATS הבריטי. והיא הייתה חיילת בצבא הוד מלכותה, התחתנה דרך אגב עם יהודי בקהיר, אז היא הייתה חיילת, וזה, היה קשר לכל זה, אבל אנחנו היינו רחוקים מזה. היינו עסוקים יותר במה שקורה בארץ, מבחינת מה שתנועת המרי עשתה, מה שהפורשים עשו, כל זה, זה העסיק אותנו. מה שקורה בגטאות וזה, אני מניח שזה זלף, אבל אתה שואל אותי כנער. לא, אני שואל אותך מה ידוע, לא... פעילותך האישית. אתה היית כבר נער גדול, וגם סיפרת שהיית מעורה בנעשה בעולם. אתה כבר היית נער שמילדותך קראת ספרים, קראת עיתון, אז גם קצת היית יותר... לא. מעודכן מאשר ילד, נוער אחר. אני לא חושב, אני לא זוכר שכן. עכשיו תשמע, עכשיו, אני היו לי חיים קשים מאוד בבית. אני... כן. זה קשה לך לתאר מה שזה עשה לי. אם כי הייתי מתון בתגובות שלי, אבל זה... ידעתי שאני צריך לעזוב. ידעתי, אני לא אמשיך לגור עם המפלצת הזאת ולתת לה כסף וכל הדברים. אני ידעתי שאני צריך לעזור. עכשיו השאלה, מה אתה עושה? עכשיו, מצד שני, הייתי בתנועת נוער. איזה? באותה תקופה הייתי בתנועה מאוחדת. כן. לא חשבתי לצאת להכשרה. ו... אמרתי שמבחינה לאומית אני צריך לתרום את החלק שלי, ואז עמדה בפני הנוער שעמד, היו שתי אפשרויות, שתיים או שלוש. אחת, זה כבר היה אחרי המלחמה, מלחמת העולם, ולא גייסו לצבא הבריטי באותה שנה, ב-46 כבר לא היה. המלחמה נסתיימה במאי. המלחמה נסתיימה ב-45. אז ככה, אז היה, או שאתה הולך להיות נוטרים, הייתה משטרת היישובים, היו הנוטרים, או שאתה הולך לפלמ"ח. מי שרצה להתגייס, היו לו שתי אפשרויות, או זה, או זה. אז נעצור שנייה אחת בשבילך. האתוס של הפלמ"ח, הוא היה ידוע, זאת אומרת, הייתה... אפשרות לנערים שעמדו לתת שנת שירות, או תקרא לזה שירות לאומה, באותה תקופה
הייתה או שתלך לשרת במשטרת היישובים, זה העתיות נותר, או ללכת לפלמ"ח. כן. והיה הבדל בין שני הדברים האלה, ואני הגעתי למסקנה שאני רוצה ללכת לפלמ"ח, גם בהשפעה מה שראיתי וזה. והייתה השבת השחורה. ועליה תספר. השבת השחורה באה כהפתעה, יוני 1946, הצבא הבריטי עשה כל מיני פעולות, גילה תסליקים ביגור וכל המקומות האלה. ואנחנו היינו קבוצה של בחורים שנפגשנו, אני לא יודע בדיוק איפה נפגשנו, שנסענו כולנו לבית הערבה לעזור ליישוב בבית הערבה. וזה לא הייתה מסגרת של הפלמ"ח, אבל הייתה מין מסגרת פרה-פלמ"ח כזאת שזה, וגרנו שם ועזרנו למשק שהרבה אנשים נאסרו. למה אני אומר בית הערבה? בית הערבה, יש דבר שנקרא שושנת יריחו. כן. אתה מכיר? ולא אמרו לנו שום דבר. ‫אחר כך, אחרי שחזרנו לירושלים, ‫ואז קיבלנו את צווי הקריאה של הפלמ"ח, ‫הפצעים של שושנת יריחו ‫הופיעו לי על כל הגוף, ‫ואני לא הבנתי מה קורה, ‫כי היו לי איזה 20 פצעים פה וכאן וזאת. ‫אל תשאל. ‫טוב, עכשיו הפלמ"ח. ‫הפלמ"ח זה רק אתוס. ‫-רק רציתי, לפני שאנחנו ממשיכים, ‫רציתי לשאול אותך, ‫אתה עוד היית במסגרת של הבית? ‫כן. ‫הבית, תכף נגיע לבית. ‫האם אתה שיתפת את אבא שלך? ‫לא, לא היה לי שום קשר איתו. ‫הוא בכלל לא הבין אותי. ‫אבא שלי רצה שאני אהיה נהג. ‫זה היה ה... ‫זאת הייתה שאיפה. ‫-זה היה האידיאל שלו. ‫שאני אהיה נהג. ‫ואני לא רציתי להיות נהג, ‫זה בכלל לא משך אותי. ‫הוא לא היה איש שהבין בכלל. ‫לא היו לי איתו שיחות נפש ‫ולא שיתפתי אותו בשום דבר, ‫והוא לא היה... ‫הוא היה בשבילי מישהו. ‫ידעתי שהוא אבא שלי, אבל... ‫עכשיו... ‫לפני שאנחנו הולכים לסיפור עצמו, ‫אני רוצה לומר לך, ‫האתוס של הפלמ"ח מעניין ‫עד היום הרבה אנשים. ‫נכון. ‫ואני אספר לך משהו מניסיוני. ‫אני הייתי באחת... ‫הייתי פעמיים בשליחות אל על ‫בחוץ לארץ. ‫השליחות האחרונה אני כיסיתי ‫את מרכז ודרום אמריקה. ‫איפה שלא היה לאל על משרדים, ‫אז היו סוכנים שמכרו את אל על, ‫ואני הייתי אחראי לעודד אותם, ‫למכור ולפתור את הבעיות שלהם. ‫בענייני שיווק. ‫-כן. ‫והייתי מגיע לכל המקומות האלה ‫כל פעם תוך תקופה. ‫עכשיו, ונצואלה הייתה אחת המדינות ‫שהן היו... ‫מבחינתי חשובות מאוד, ‫והייתי מגיע לשם מדי פעם, ‫זה כל 3 חודשים, 4 חודשים, ‫לפגוש את הסוכנים, ‫לפגוש אנשי קהילה, ‫לראות איך הם נוסעים, ‫לעודד אותם, ‫והתיידדתי מאוד עם הנספח הצבאי, ‫כי תראה, כשאתה בא למקום כזה, ‫אתה מחפש תמיד מישהו, ‫איך אומרים, השכונה שלך... ‫-מהבית. ‫-שלך, שאתה יכול, איך אומרים, ‫לתקוע איתו יחד נוד. והוא היה גיבור מלחמת ישראל, מלחמת ששת הימים, תת-אלוף נפשי. הוא היה אפילו קיבל איזשהו ציון ופה ושם יום אחד. וכשהוא היה בא למיאמי, אני הייתי מאכיל אותו בגפילטה פיש ממסעדה וזה, ויום אחד באתי לקרקס, הוא אומר, תשמע, בוא ספר לי על הפלמ"ח. ‫ספר לי על הפלמ"ח ועליך. ‫ועלינו, קרקס שוכב במקום נמוך, ‫מוקפת
עלינו במעלית למעלה, והתיישבנו, אמר, עכשיו תספר, מה זה הפלמ"ח ומה אתה עברת בפלמ"ח. גם את הסיפור האישי ומה אתה זה. וזה, אני התפלאתי, מה פתאום הוא שהוא כתב כל מיני דברים, ופה הוא אומר, זה מעניין אותי. למה אני אומר את זה? כי נתקלתי בכל מיני תופעות של אנשים שדיברו על הפלמ"ח. אז אנחנו כעת מתגייסים לפלמ"ח. וזה היה אחרי מלחמת, אחרי השבת השחורה. ואמרו, אתה נוסע לכפר הס ופוגש את חקלאי, שם של מישהו, ומשם והלאה, זהו, אז נסעתי לתל אביב, לתחנה המרכזית, וחיפשתי את האוטובוס שנוסע לתל מונד, לכפר הס, ושם פגשתי עוד שני פוצים כמוני, והתיידדנו ונסענו לכפר הס, ושם התחיל הסיפור של הפלמ"ח שלנו. כי אז, אחרי שבת השחורה, הפלמ"ח ירד מכל הקיבוצים ו... אז למעשה שלחו אותך שם לאיזושהי שליחות? לא, שלחו אותי, הקימו מחלקה חדשה של הפלמ"ח, והבסיס שלה היה כפר הס. כן, עכשיו זה ברור. הקימו מחלקה חדשה, היינו איזה 15 איש בכפר הס ועוד איזה מספר דומה לזה. מכל מיני מקומות. כל מיני מקומות, לא הכרנו אף אחד את השני. מחלקה, היו איזה 15 איש בכפר הס ועוד איזה 15 איש בחירות, שזה מושב עד יד. כן, זה הכל בגוש תל מונד. כן, ו... חילקו אותנו, כל אחד למושבניק אחר. ובבוקר קמנו, אז המושבניק אומר, טוב, תנקה את הלול. כך, אל תשכח, הייתי ילד מפונק מירושלים, הכניס אותי ללול, אז אני אומר לו, מה אני עושה עם הלכלוך הזה? אז הוא אומר לי, זה לכלוך, זה זהב. תאסוף אותו, רק להדגיש לך. כן, תרשוני. כן. קיצור, למחרת הכניסו, שלחו אותי, הוא, זה היה שם זמני, העבירו אותי למשפחה, מושבניק עם אשתו, עם שלושה ילדים, ושם ביליתי שלושה חודשים, זאת אומרת, הוא העסיק אותי, פינו לי ב... לא פינו לי חדר, אבל זה היה חדר שעברו דרכו, מין מסדרון כזה, שמו לי מיטה, ובבוקר הייתי יוצא לעבודה, והוא היה מעסיק אותי או בפרדס, או לנקות פה, או לעשות שם, זה. אנחנו מדברים על איזה שנה? 46. כן. אבל אתה באת למטרה שונה מאשר לעבוד. טוב, אז פה אני צריך לתת לך הסבר. תראה, הפלמ"ח נוצר ב-41, כשהיה האיום של רומל על מצרים. והוא מומן באותה תקופה על ידי הצבא הבריטי, והקימו אותו אנשים שהם היו קרובים או יוצאים של אנשי פלוגות ה... הלילה של וינגט וכל ה... זה אנשים שהם ירו ברובים, בוא נאמר ככה. ואחרי שגמרו עם רומל, אז הבריטים סגרו את הברז. ואז היישוב, כתוצאה ממצבים שהיו, זה החליטו שהם מוכרחים לקיים את הפלמ"ח. היה זה גם ויכוח פוליטי, זה לא היה פשוט. ואמרו, אנחנו נגיע לסיכום כזה. מצד אחד, כל ההכשרות שיצאו
לקיבוצים להכשיר את עצמם להתיישבות, יגויסו לפלמ"ח. הפלמ"ח ימומן על ידי תשלומים שהסוכנות היהודית תיתן עבור ימי העבודה שלו, ועל ידי העבודה של האנשים במשקים. זאת אומרת, כל הבסיס הכלכלי לקיום הפלמ"ח היה העבודה של חצי מהזמן של הפלמ"חניקים בקיבוצים. זה היה הבסיס הכלכלי. ולא היו אימונים במקום הזה, מאורגן באיזשהו מקום? תראה, בוא, לצערי הרב, הסיפור הוא די עצוב. א', קודם כל, השכבה הראשונה של הפלמ"ח שהתגייסה מראשוני המתנדבים, היא כבר נעלמה. באה שכבה חדשה, שהם לא ידעו את יוסף, כמו שאומרים, אלא השכבה שהכשרה שבמקום שיצאה לקיבוץ זה וזה, הייתה ממומנת במידה מסוימת על ידי העבודה ועל ידי התשלום. עכשיו, האימונים היו מסודרים על ידי מטה הפלמ"ח. זאת אומרת, מה היה, הדגש שהוא היה, אני לא יכול להגיד שהדגש היה על אימונים עם נשק, מה שאני רוצה לומר לך. אני לא זוכר הרבה אימונים שירינו, שזרקנו, שזה. מה היו האימונים? האימונים היו שעשינו טיולים בארץ, הכרנו את הארץ, עשינו עבודות ציירות, עשינו קצת כפיו, קצת אימוני שדה. זה היו האימונים. זה לא היה ממש פלוגות הקומנדו של הזה. זה בא לידי ביטוי אחר כך בתחילת מלחמת השחרור, שלא תשלה את עצמך. זה היה, אז זה לא היה, אבל זה היה יצירה של דבקות חברתית וזהו. אז באנו למושבניק וכל ערב היינו מתיישבים למדורה ויושבים ושרים כל מיני שירים. אתה מדבר על ה-15 החבר'ה הפלמ"ח. כן, 15. בלי המושבניקים. המושבניקים היו מצטרפים אלינו. היו הנערים והנערות של המושב נדבקו אלינו, היו באים אלינו, היו... הייתה הילה לאנשי הפלמ"ח. כן, הייתה הילה, כל זה. היינו יושבים ושרים שירים, את כל השירים של הפלמ"ח, או מספרים את הצ'יזבטים, או כל מיני דברים. היינו, כל ערב היה מפגש חברתי. זה לא היה סתם ככה. והפגישה הזאת עצמה, יש לה משמעות רבה אחר כך. עכשיו, אחרי 3 חודשים שקצת הוקל הלחץ ופה ושם, חזר הפלמ"ח לקיבוצים. ואז באתי למושבניק שלי ואמרתי לו, תשמע, היה נעים מאוד אצלך ופה ושם. אנחנו קיבלנו הוראה, אנחנו עוברים לנען, לקיבוץ של מוחד. אז הוא אמר לי, תשמע סרוליק, בוא תפסיק עם הקשקושים האלה לרוץ פה ולרוץ שם. יש לי בת, בת 15, בוא תישאר פה, תתחתן איתה, תבנה לך פה בית. אבל הראש שלי היה אחרת. ולמה סיפרתי לך את הסיפור? משתי סיבות. הסיבה הראשונה, כי זה באמת קרה. והסיבה השנייה, אחר כך אני אחזור אליה. ועברנו לנען. נען היה קיבוץ המאוחד, שהוא למעשה היה הפטרון של הפלמ"ח. הוא למעשה היה טבנקים וכל החברה האלה, הם היו החבר'ה שביססו את הפלמ"ח. רצו את הפלמ"ח וביססו ונתנו לו תמיכה. כי גם על קיום הפלמ"ח היה ויכוח, והיו למשל הקיבוצים של השומר הצעיר לא כל כך רצו את הפלמ"ח, אבל היות והם קיבלו כסף,
עבור עבודה של אנשי הפלמ"ח, אז הם הסכימו. אולי הסיבה גם אחרת, אבל זאת אחת הסיבות. טוב, היינו בקיבוץ בנען, ושם היינו מה שהווייטנאמים, מה שהפיליפינים עושים היום. מה עבדנו? עבדנו בעבודות פשוטות, זה לא... איפה שהיה צריך עבודה שחורה, זה מה שהיה הפלמ"ח. אותי קראו לשיחה אצל, הייתה שם מחלקת הטייס של הפלמ"ח בנען, והציעו לי לעבור לנסות להיות טייס. מצטרף לחיל האוויר של ההגנה. כן. אבל זה לא עניין אותי. הייתי גם קשור חברתי לחבר'ה שכבר הייתי איתם. כן, ברור. היית אז בחור צעיר. כן. אמרתי, אני לא כך רוצה. אז אמרו, טוב, לא. עכשיו, מנען, בנען, אתה תבין, היה כבר, הייתה אווירה של הפלמ"ח. זאת אומרת, היה, עצם העובדה שהיית בקיבוץ, הוא אחד הקיבוצים המשפיעים בתנועה הקיבוצית היה. אמרו, טוב, אתם עוברים לעין השופט. אז הלכנו ברגל. בנען בערך כמה זמן היית? אני לא זוכר. חודשים? כן, חודשיים, שלושה, משהו כזה. אז הלכנו ברגל מנען לעין השופט. דרך שלקחה שלושה ימים בערך, אני חושב. אתה ועוד? אני, לא, היינו כבר מחלקה, היינו איזה 30 איש, אני יודע, משהו כזה. והגענו לעין השופט. ובלילה הראשון ישנו, בנו שם מרפאה, בנו, היא הייתה בשלבים של... אז ישנו שני לילות במרפאה הזאת, על הרצפה, ואחר כך עברנו למתבן. כן. ואחרי שעברנו למתבן, הקימו כמה אוהלים במרכז המשק, וחילקו אותנו, היינו חמישה באוהל, והתחלנו, יום העבודה שלנו התחיל בעין השופט. מה עבדנו? עבדנו בעיקר בסיכול. סיכול, זה היה עיקר העבודה שלנו. היו לנו, המשק לא אהב אותנו, בקיצור. לא יודע, הסיבה היה גם אידיאולוגית כנראה, וגם... מדוע? מה... הם היו בשביל... הם דגלו אז... נו, איך קראו לזה? אתה מתכוון... עם ערבים, לחיות ביחד, נו. כן. הם היו גם יותר... לאבא סטלין? כן. מה? כן, כן. אתה יודע, יש לי עכשיו בעיה בגיל שלי שאני שוכח הזיכרון שלי. לפעמים אני רוצה לומר משהו שאני ידעתי, כן. ואני לא יודע להעלות אותו. כן. לא, אתה מספר... טוב, תמשיך. בקיצור... הם, היה לנו איתם הרבה התנגשויות. נדמה, הם לא אהבו אותנו. בקיצור, הם מצאו דרך איך להציק לנו ואיך לזה, ואנחנו היינו יחידה בתוך המשק שלא כל כך השתלבה מבחינה חברתית וכל זה. אם כי פה ושם היו יחסים אישיים, אבל... לא עבד כל כך טוב. עכשיו, המחלקה השתתפה פעם אחת בהורדת עולים בשבתאי לוינסקי, לג'ינסקי, אני יודע, בחוף עזה. אני לא השתתפתי באירוע הזה כי הייתי חולה באותו יום. היה לי חום גבוה. ועשינו טיול
איך אומרים, לחזק את המורל שלנו, וכזה טיול למצדה, לנגב. שזה היה טיול מיוחד במינו. אומרת לך את זה. מה היה מיוחד במינו? זה שהיינו שתי מחלקות פלמ"ח ומחלקה אחת של עליית הנוער, ויצאנו מבית הערבה, והיינו צריכים להגיע למצדה, וממצדה למכתש הקטן, וכולו וכולו, והיה מזג אוויר נורא והיום. חם בצורה בלתי רגילה. זה עוד קיץ 46? כן. אני לא יודע אם זה היה קיץ, זה היה כבר אולי 47, תחילת 47. אם היה כל כך חם, אז יש להניח שזה היה בקיץ. לא, זה לא היה בקיץ, זה היה... אני חושב שזה היה חודש מרץ 47. כן. מבחינת התאריכים, אני לא יכול לומר לך בדיוק. בדיוק, זה לא בערך. בקיצור, הלכנו וכל המחלקה של עליית הנוער התעלפה בדרך מפשחה לעין גדי. והיה צריך להביא אותם, וזה היה נורא ואיום. והגענו לעין גדי, לא היה בעין גדי שום דבר. לא היה יישוב, לא היה כלום. וכשיצאנו מעין גדי, אז חנה יופי, שהייתה, אני לא זוכר מה היה התפקיד שלה, קיבלה הקשה של צפה, ועכשיו הייתה שאלה מה עושים. אז שני חבר'ה, אז סגרו לה את זה עם זה, ושני חבר'ה רצו, הלכו, אני יודע עכשיו, לבית הערבה. חזרו את כל הדרך חזרה לבית הערבה, ובסוף הצילו אותה, הגיעה סירה ולקחו אותה לזה. ואנחנו המשכנו, עלינו למצדה, ואחר כך המשכנו לסדום, ששם היה המפעל של השלג שעדיין, שכבר היה קיים. והמשכנו לכיוון המכתש, וכשנכנסנו למכתש הייתה סערת גשם איומה, אבל אנחנו עברנו את זה, וכשהגענו למקום שבו האוטובוסים היו צריכים לאסוף אותנו, היה עוצר כללי בארץ, מפני שתלו אז איזה שני... את גרונר. מה? את גרונר. אני לא יודע את מי תלו. את מי שבכל אופן היה עוצר ולא יכול... היינו... הגענו מתים לאחד מהיישובים, אני חושב שזה היה נירים, שאז הקימו 10 יישובים בארץ, אז הקימו 10 יישובים, קראת החלוקה ואני יודע, ואחרי 10 ימים הגענו שבורים והרצוצים לעין השופט חזרה. תאמר לי, דונקן, אתה אמרת שהייתם מחלקה. לא. בעין השופט. כן. זה היה מישהו מפקד מחלקה, מה היה תפקידו שם במשק? תראה, היה בעין השופט, היינו קראו לנו, אנחנו היינו מחלקה, היו איזה 30-40 איש, היה לה מפקד. במקום. שהיה בין ה... לא, הוא לא היה בין המקום. לא, אני מתכוון, היה יחד בין ה-30 האיש. כן, בין ה-30 הוא הוצב לזה מהפלמ"ח. כן. הוא היה מפקד, והוא היה אחראי לפעילות שלנו, לכל הפעילות. כולל עבודה וכל זה. כן, כן, הוא היה. הקשר היה איתו. כן, המשק עשה את הקשר איתו. כן. תכף אני אגיע גם לסיפור הזה. הוא היה יחד איתו. הוא עבר איזשהו קורס ממקפים, מפקדי כיתות. אני לא יודע אם היה אז קורס מפקדי מחלקות, אבל היו לוקחים פלמחניק ותיק. נניח אם אני הייתי באותה תקופה כמעט שנה בפלמח, הוא היה 3 שנים. כן.
אתה מבין? גם כן בחור צעיר כמוך. כן, היה צעיר, ההבדל ביני ובינו היה אז שנתיים. זה, הוא לא צבר ניסיון, הוא לא, מי יודע מה. אז הוא היה מחלקה אחרת, אולי עבר איזשהו קורס. עכשיו, הוא היה הגאון שמנחה אותנו. עכשיו, אני אמרתי שהיחסים עם המשק היו לא טובים, היו לזה כל מיני סיבות. אחד הדברים שהם אמרו, אנחנו לא רוצים שאתם תכתפו, שאתם עוברים במטעים שלנו, אתם לא רשאים לכתוף פרי. זה גם כן שטות, מה זה אם אתה עובר, אתה רוצה לאכול תפוח עץ או אגס, זה לא, אתה לא גונף שם משהו, כן, היה, הם חיפשו כל הצעות. אנחנו היינו, אין השופט זה על יד ג'וארה, וג'וארה כן. זה בסיס של זה. אימונים היה. אימונים. יום אחד עברנו, וכמו שחזרנו לזה, העמידו את כולם בשורה, ואמרו, עברתם במטעים, מי כתף? אף אחד לא זז חוץ ממני. למה אני? מה, אני צריך להתבייש על זה? קפלן אמר לי. זהו, צריך להגיד. אתה מבין? אמינות. אמינות. אמרתי, אני כתבתי תפוח, אז היו צריכים לשלם למשק עבור להראות שעושים סדר, אתה מבין? ופקד המחלקה היה דביל אחד שהיה צריך למצוא פתרון. ואז נתנו לי עונש, אמרו, רצו בכלל לש... הוא לא יכול היה לזרוק אותי מהפלמח, כי זה היה שטות. אז אמרו, תן לו עונש, הוא יעזוב את המחלקה, ויעבור לחזיר ימי עבודה שהייתה חייבת המחלקה הערבית של הפלמח. עכשיו, המחלקה הערבית של הפלמח הייתה בעין החורש. מעניין, במה הוא אשמת? הוא אשמתי בזה שלא מילאתי פקודה. לא שמשהו שכאילו גנבת תפוחי עץ. לא, לא מילאתי פקודה. נפגעו היחסים עם המשק. תראה, אם היו אנשים נורמליים, לא היו עושים איזה עסק. אז, אבל... זהו, אז קראו לי, אמרו, עשית ככה, עשית פה, אתה עוזב את המחלקה. עכשיו תראה, זה עונש רציני, מפני שאתה חי עם אנשים כבר 8-9 חודשים, חברים, עברת איתם חוויות, ועכשיו פתאום לך תעשה... אגב, היו רק בחורים או שהיו גם בחורות? היו גם בחורות. לא הרבה, אבל היו. ו... אמרו, תיסע לעין החורש, יש שם מחלקה ערבית, אתה תהיה שם חודש ימים, ואחר כך ישפצו אותך מחלקה אחרת. עכשיו, זה... אין השופט הייתה שייכת לפלוגה זין, שהייתה פלוגה... אני לא יודע איך לומר, אתה היום מצד אחד ציירים ואנשים, מצד שני היו על החלק שהם היו הפליים. במשמרות, הם היו, שתי המחלקות האלה הרכיבו את פלוגה זין. באתי לעין השופט וכל הרבושים האלה היו שם, היו שם, אלה המסתערבים, המחלקה הערבית של הפלמ"ח. בעיקר יוצאי ארצות מזרח? כן, כן, כן. דוברי עברית, עברית אני אומר, דוברי ערבית. כן, כולם דוברי ערבית. ואתה היחידי שלא? אני לא, אני באתי רק לעבוד. אתה מבין, לא לי, הייתי צריך להחזיר ימים שהם חייבים למשק. היה איזה מין חשבון כזה. אז כל בוקר הייתי קם והייתי מעלה שקים של תפוחי אדמה על המסעית. בקיצור, חודש ימים. שם גם ראיתי בפעם הראשונה את יגאל אלון שהוא בא למפגש עם המחלקה הערבית, אז כולם ישבו בשורה, גם זה, אתה אומר, מי זה הלבן הזה? לא חשוב. כן. הכרתי שם את ירוחם כהן, שהוא כן. היה
ושמעת את השם? ודאי, ודאי, מה זה? אחר כך למדנו יחד באוניברסיטה. וזהו, התיידבתי עם כמה מאנשי המשק שאחר כך היו בפלמ"ח וזה, אבל אחרי חודש ימים אמרו לי, חבר, אתה חוזר לפעילות, תיסע לקריית ענבים. כבר אזור אחר לגמרי. קריית ענבים, אתה מצורף למחלקה לפלוגה ח' של הפלמ"ח. נסעתי לקריית ענבים. עכשיו, מה שרציתי לומר לך, אתה שאלת על אימונים וכל הדברים האלה. כשהגעתי לקריית ענבים, הרי אני ירושלמי, והיינו עושים טיולים בסביבה וכל זה, הכרתי את האזור, את כל הזה, הגעתי לפלמ"ח בקריית ענבים, זה היה כאילו עברתי מפלנטה אחת לפלנטה שנייה. לא היה שום דמיון מבחינת ההרגשה האישית בין מה שהרגשתי בקריאת הנביאים, הלחץ הערבי שאתה נמצא בסביבה, שהיא כולה ערבית מסביבך. זה באוויר זה היה. ולא היה. אנחנו גרנו בקבוצה של אוהלים בכניסה למשק. כשאתה נכנס למשק, כן. הייתה חורשה. בחורשה הזאת היו כמה אוהלים, ואנחנו גרנו בזה, ועבדנו כמו שהמשק רצה. ובדרך כלל, עכשיו, המשק היה שייך לגורדוניה, זאת אומרת, לחבר הקבוצות. הוא לא היה אגרסיבי כזה כמו מונן או הקיבוץ המאוחד, זה היה חלק יותר מפייניקי, יותר זה. והם הסיקו אותנו. עכשיו, לקריאת הנביאים היה רפת גדולה, והיה לה חלקת אדמה על יד בית עובד, על יד נס ציונה, ושם הם העסיקו חלק מהאנשים, זאת אומרת, עבדו שם בהוצאת חציר וכל הדברים האלה. היינו נוסעים לבית עובד, או נשארים שם כמה ימים, חוזרים למשק, והם העסיקו אותנו גם כן בעבודות של נטיעות, סיכול, זה היה כן. הדברים. עבודת יותר כאלה. ואני אגיד לך, תכף אני אספר, אתחיל לספר על הפעילויות שלנו, אז תבין, מה זה עשה לנו? עכשיו, הייתה בקריית הנביאים מחלקה מאוד נחמדה. היינו שם בערך, אני לא יודע את המספר, אבל זה גם כן היה 25, 20, 30, היו כמה בנות, ושם התחילה הפעילות שלנו אחרת לגמרי. זאת אומרת, עברנו שם קורס צילום, נצלם. ומה העסיקו אותנו? התחילו להעסיק אותנו ככה. קודם כל, צילמנו כל מיני אלמנטים שאם תהיה מלחמה או שיהיה איזושהי התנגשות עם הערבים, שאנחנו נהיה מוכנים. ונדע שפה יש מרכז שמתאספים ושפה יש, לא יודעת, ו... הכל בתוך, בתחום המשק? לא. או מחוץ? לא, מתחום למשק. בבקשה? אני אומר, היינו צריכים לצלם אלמנטים צבאים. ערביים. או, תדיש, אלמנטים, כך. אלמנטים צבאיים. כן, צבאיים או לא צבאיים. היינו בונים תיקי כפרים. מה זה תיק כפרים? כן. דרכי גישה, המסגד, אם יש משהו מיוחד, עושים בתיק עם מפות, עם כל זה. זה נקרא תיקי. למסע, איך הייתם עושים את זה? היינו צריכים לצאת לסיורים. לסיורים, היינו יוצאים לשטח ומסלמים. כן, ואיך הייתם יוצאים? הייתם עושים את זה באותו זמן, להיכנס לכפר ערבי, זה לא דבר של מה בכך. תכף אני אספר לך את הסיפור, אני אתחיל בזה, אתחיל בזה. אבל לפני שהתחלנו לספר לך על הכפרים, היינו בפעולה די אינטנסיבית לצלם כל מיני אלמנטים בעיר העתיקה.
בתי קפה שהם נפגשים, מסגדים, עיתונים. יצאנו ככה, היינו יוצאים נניח 5 או 4 איש עם בחורות, היו לנו בחורות. כאילו חברה. חברה קטנה, והיינו תיירים, והיינו נעמדים איפה שסימנו, ומצטלמים. אני יכול לראות לך תמונות, יש לי גם תמונות. מצלמים את המקום. וזו הייתה הפעילות בעיר העתיקה של ירושלים, או באזור ירושלים. והיינו מצלמים את זה, ורק כך היו בונים את התיק. עכשיו, תיקי כפרים. תיקי כפרים, בדרך כלל היינו יוצאים חוליה שמתפצלת לשניים. אחת מצלמת מצפון וממזרח, השנייה מצלמת ממערב ודרום, ואם אפשר גם נכנסים לתוך הכפר, עוברים את הכפר, אחת עוברת בתוך הכפר, מצלמת את המסגד, שיהיה תמונה לראות מה שצריך לראות. עכשיו, יום לפני שהתחילה המלחמה, שהתחילו העיריות באזור תל אביב, יצאנו קבוצה של 8 סיירים, לצלם 3 כפרים בין כביש, בין רמה, על כביש, הם לא על הכביש, אבל טנדר הביא אותנו לכביש רמאללה לטרון, הוריד אותנו, והיו לנו 3 כפרים שהיינו צריך לצלם אותם, והיינו מתפצלים לשתיים, היו 4 ו-4. הכפר הראשון עברנו, לא הייתה בעיה. כפר השני נכנסנו פנימה, 4 חבר'ה. בלבוש רגיל? כן, הייתי לבוש חקי, אני יודע, עם כובע חקי, עם כובע וזה, לא היה לנו נשק. עכשיו אני מגיע לסיפור, והסיפור הזה פורסם במעריב, אני יכול להראות לך את התמונה, יש לי את זה, אני אתמול הוצאתי את זה. עברנו, וכשיצאנו מהכפר, כמו, אני לא יודע מה, היינו מוקפים בנוער שצעקו אטבח אל יהוד, אטבח אל יהוד, והם הסתובבו מסביבנו, זו הייתה שאלה של רגע לפני שהם הורגים אותנו. אתם הייתם סך כל 4. היינו 4, והם ידעו שאין לנו נשק, הם ראו שאין לנו נשק, ומישהו אמר, ראינו שם עוד איזה 4, והחלק השני שלנו ראה את המאומה, ופתאום הגיע אדם מבוגר, אלה היו נערים יותר צעירים, הגיע מבוגר על סוס, ואמר להם שקט, ולקח אותנו איתו לבית של המוכתר בדוקו, והסיפור נגמר שם בזה שעוד לא הייתה מלחמה, רק ירו, התחילו העיריות הראשונות שהיו, בקיצור, הם החזירו אותנו למשטרת אבו גוש, וחזרנו הביתה. עכשיו, הסיפור הזה שסיפרתי לך, כן, הופיע במעריב, אני אראה לך את העיתון יותר מאוחר, מפני שהערבי, שהוא היום המוכתר של הכפר, בא לאחד החבר'ה שהיה שם, שהוא היה אחר כך אחד הבכירים של השבק, וביקש איזושהי טובה, איזושהי פרוטקציה. ואז הוא הזכיר לו את הסיפור הזה שהוא הציל אותנו. זה כזה, לא מכיר לך לוקש. כן. אתה מבין? אנחנו הגענו חזרה למשק, אתה מבין, אתה יודע מה זה לעמוד בסביבך, כן. כל החברה האלה, עד בחגיעו, ואתה יודע שאתה גומר את החיים שלך תוך 5 דקות? טוב, זה היה הסיפור הראשון. אתה רוצה שאני אראה לך את העיתון?
אחר כך. טוב. והתחילה... עכשיו אני אספר לך אפיזודה. בכפר... בקריית ענבים הם היו גומרים את תקופת ה... תקופת התיירות שלהם, זאת אומרת, הפעלת המלון של התיירים, ואז הם היו מעלים את הפלמ"ח, במקום שיגורו באוהלים, בכיכר בקריית ענבים בחורף, היו מעלים אותם לבית ה... לשכון ב... מתקנים שהיו מאחסנים את הכל. והם נתנו לנו מסעית ואמרו, גמרנו את תקופת התיירות, שזה, אנחנו, והיינו צריכים להעביר את כל הדברים שלנו מהאוהלים למסעית. תיתן בבקשה. והעברנו את הכל. ו... מה עושים? אתה יודע, הפלמחה, כל זה... אתה צריך לחגוג את זה, נכון? עכשיו, לחגוג את זה, אז איפה לוקחים את העוגות ואיפה לוקחים את הזה? אז מישהו אמר, אתה יודע מה, בואו ננסה לראות איפה שהמטבח שלהם פה. עכשיו, הם היו צריכים לחגוג את סיום התקופה שלהם. אז הם הכינו להם כל מיני עוגות ודברים כדי... כי משק, אתה יודע? אז אנחנו לקחנו להם כמה מהזה, וישבנו כולנו לשיר, אתה יודע, ופתאום נפתח את הדלת, והם הופיעו, המשק, גנבים, מה עשיתם? ושאלו, מי לקח? מה לקח, איך לקח, לא שאלו מי, לא שאלו מי, לא הלכו על אישי. שם לא היה. בקיצור, אמרו, אם ככה, תרדו חזרה לאוהלים. עכשיו, הם לא אמרו, תרדו, תיקחו את כל החפצים שלכם על הגב. תשמע, זה לא היה פשוט. לרדת מהסיפור שם, עם כל הדברים, לאוהלים חזרה, אוי ובוי. והיה מתח בין המשק ובין הפלמ"ח. ובאותו לילה, התקבלה באום ההחלטה... כ"ט בנובמבר. כן, כ"ט בנובמבר, על הקמת מדינת ישראל, וכן... ההצבעה. כן, ההצבעה, וכל המשק התעורר, והיה חגיגה גדולה בחדר האוכל, ורקדו ושרו, את תשאל איזה מאומה הייתה. והפלמ"ח... הם שכחו ממה שהם אמרו, כי הם ידעו שהם צריכים אותנו. זה לא פשוט היה. האווירה הייתה... מתחילה המלחמה. מתחילה המלחמה. ואנחנו עברנו חזרה לבתי הבראה שלהם, וכאן מתחילה תכלס ממש המלחמה. ו... התחילה המלחמה. עכשיו, הפעולה הראשונה שהשתתפתי בה, היא גם כן הייתה פעולה קשה מאוד. ומה קרה? קרה שמפקד ההגנה בירושלים נרצח על ידי הערבים בנסיעה מתל אביב לירושלים, גלוברמן, ישוע גלוברמן, והחליטו להגיב מיד. אז קראו ואמרו, רוצים 5 מתנדבים. 4 נדמה לי 5. ותדעו לכם שזאת פעולה שהיא מסוכנת מאוד מבחינת ה... עוד לא היה ניסיון, אתה יודע, זאת לא היה. אז התנדבתי, והפעולה הייתה צריכה להיות כזאת, לעצור את האוטובוס שנוסע בין עזה לרמאללה, לעצור אותו על הכביש, לא רחוק מחולדה. להוריד את הנשים ואת הילדים,
ולהרוג שם מישהו אחד, שניים, להראות להם שגם אנחנו יכולים להגיב. עכשיו, אמרו, החוליה, התפקיד שלה היה ללכת איזה 40 קילומטר בלילה לכביש הזה, למקום הזה, כאשר אחד מהחוליה מחופש לשוטר ערבי מקומי, והוא יעצור את האוטובוס. ואת הגאון. התוכנית קיבלתם מוכנה. כן. את התוכנית. היו במטה הפלמ"ח היו הרבה אידיוטים, אני יכול לומר לכם. שלא חשבו, שלא לא התייחסו למבנה השטח, למה קיים שם הדבר הזה. ואנחנו היינו אחרי יום עבודה, כי בינתיים עוד לא היינו, היינו בזה. ויצאנו מקריית ענבים, ואם אתה מכיר את השטח, אז ככה עברנו מ... על יד, מדרום לבית מחסיר, איפה שהיום שורש. כן. עברנו, ירדנו עד שהגענו לכביש בית שמש בבלואד. הלכנו עד שהגענו למקום שאחר כך קראו לזה כביש בורמה. עם מה הלכתם? מה זה מה? עם רובים, עם מה? היינו תת-מקלעים, זה הכל. תת-מקלעים וכדורים. כן. מספר. כן. והלכנו לילה שלם, הגענו למקום איפה שתוכנן שאנחנו נעשה, ורבצנו מתחת למוביל מים, והוא הגבר נעמד על הכביש. עכשיו השוטר הערבי. הוא לא ערבי. לא, אני אומר, כביכול השוטר הערבי. השוטר הבריטי. הוא היה דוד צברי, תימני. כן. שאחר כך הלך עם הלמד ה'. וחיכה לאוטובוס. עכשיו, המקום שבו אנחנו היינו, הוא היה לא רחוק מוודי שרר, מחנות של הלגיון הערבי בוודי שרר. עכשיו, נסו כל הזמן מכוניות, וניסו לקחת אותו, והוא אמר, לא, אני מחכה לה. הוא היה צריך להתנצל שהוא לא עולה לה, רצו לקחת אותו טרן. כן. הוא חיכה לאוטובוס. בינתיים התחיל להעיר, אנחנו הגענו לשם ב-5 בבוקר, אבל התחיל, כן. והאזור קם, וכבר היו הרבה, התחילו להיות הרבה פלחים באזור פה ושם, אז המפקד אמר, ידע. המפקד היה מהמחלקה שלנו. כן, שלכם. כן, היה מישהו, אני לא זוכר מי זה היה. ונסוגנו לחולדה, לקיבוץ חולדה, וזה היה לא רחוק משם. וזהו, לא יכולנו לבצע את זה, כי זה היה... וקיבלנו הוראה ממטה הפלמ"ח לחזור חזרה ברגל לקריית ענבים. היה גם כן היה דביל, עשה את זה, חסך בכסף, אני יודע מה. ולמחרת עשינו את הדרך חזרה, מה שאחר כך היה כביש בורמה. כן, וכל אחד לקח את החשבון על שמו שהוא גילה את זה. למעשה אנחנו היינו שגילנו את זה. והגענו חזרה לקריית ענבים. עכשיו אני רוצה לספר לך משהו שלא קשור לתקופה הזאת, אבל קשור לתקופה לפני זה, שזה קשור לתקופה הזאת. כן. יום בהיר אחד הגיע ממטה הפלמ"ח גאון, ואמר, אתם צריכים להוציא חוליה שתלך מפה לגוש עציון. וזה היה לפני שהוא חזה לאום, ושהיה מתח גדול מאוד. כן. ואמרו, במידה ונצטרך להעביר תקפורת לגוש עציון, אז צריך למצוא דרך להעביר את התקפורת, את זהו. הוא בא ב-3 אחר הצהריים, וישב מי שישב, אני לא יודע מי,
ואמר, הם ילכו. טוב. היו ארבעה חבר'ה שהיו צריכים ללכת, אני הייתי אחד מהם. ו... הפעם זה לא הייתה התנדבות, הפעם זה קבוע, מי הולך. תראה, מה, אני לא יודע, מה זה חשוב? כשאמרו לך שצריך ללכת, הלכת, התנדבת. ודאי, ולא... עכשיו, הדרך שיצאנו אחרי יום עבודה, שלא יהיה לך ספקות בעניין, וכשעבדנו, עבדנו קשה. עכשיו, קריית הנביאים שוכנת פה, וקצת דרומה ממנה ישנו היום קיבוץ סובה, אבל זה היה כפר ערבי. יצאנו, עברנו ממזרח לסובה, אחר כך הקפנו אותם מדרום, הגענו עד לאן שהיינו צריכים להגיע, ואז ירדנו ירידה עצומה. תלולה. תלולה מאוד. עד למטה על ודי שרר, ומשם עלינו עד ודי פוקים. זה היה, אתה יודע, זה לא היה ללכת על הזה, זה היה הליכה קשה מאוד. וכמובן שהיו נביחות ופה, עברנו על יד הכפר הערבי, לא רחוק, ירדנו ועלינו למעלה, ושם נחנו. אנחנו, ואני חושב שגם נרדמנו, כל כך היינו עייפים, או שרצינו לאכול משהו. עכשיו, השטח שם הוא שטח קשה מאוד להתמצות. אנחנו היינו סיירים כולנו, שלא יהיה לך ספקות, ידענו איך להתמצא. אבל היה שם, היו שם אלמנטים שהם קצת התאו אותנו. עכשיו, לפי התוכנית היינו צריכים להמשיך משם עד גוש עציון. ומתוכנן היה שבסביבות 5 בבוקר אנחנו נגיע לגוש. זה היה שטות עם... בתנאי קרקע כאלה, ללכת בצורה כזאת, זה כמעט לא מקובל. זה לא מקובל. והתחלנו לצאת ובאיזשהו שלב הבנו שאנחנו טועים. אנחנו טועים. וחכינו שקצת יותר יאיר, שזהו. וגילינו איפה אנחנו נמצאים לפי האזימוטים ששלחנו לכל מיני מקומות שהם, זהו. והייתה טעות רצינית, זאת אומרת, הוודי שהלכנו בו התאה אותנו, התקרבנו לאחד מהכפרים הכי גרועים שישנם. והערבים כבר התחילו בשטח, זה לא... היה כבר בוקר. היה כבר בוקר. אז אספנו את מי שאספנו על יד איזה אחד הבארות, ואמרתי להם שאם הם יזוזו, אנחנו הורגים אותם. והמשכנו. והגענו ב-12 בצהריים לגוש עציון, מקום ב-5 בבוקר. מתים. נוסף לזה, אני רוצה לומר לך, היה מישהו, המפקד שלנו, שהלך איתנו, היה לו מיניסקוס. והיינו צריכים לסחוב אותו. לא היה פשוט. והגענו לגוש, וזה תחילת הסיפור של הלמד ה', שתבין. הם לא הלכו בדרך הזאת, אבל זה הסיפור ש... טוב, חזרנו באוטובוס לקריית הנביאים, ואני חוזר חזרה לסיפור שגמרתי מקודם. וחזרנו לפעילות, ואז התרחש הפעילות הראשונה שירינו בנשק. זה היה הערבים, התחילו לירות על התחבורה הציבורית, מכל מיני כפרים בדרך. אחד מהם היה קסטל. אז אמרו, נתקוף את הקסטל. אומרת, אני לא שמעתי את זה, אבל אמרו, הלילה תוקפים את הקסטל. לא נתנו לנו תוכנית, לא אמרו כלום, אני יודע, רק... אז יצאנו קבוצה, ועד אז לא ראיתי... אני חושב שזו הייתה הפעם השנייה שהיה לי תת מקלע ביד.
ועלינו, מי שמכיר את הקסטל, עלינו מכיוון מערב לקסטל. וזה היה כל כך פרימיטיבי כל הסיפור, לא כל כך בנוי כמו שצריך. אומרים לך, אנחנו עושים זה, ואתם, כוח יהיה פה, וכוח יהיה שם, ומה בכלל המטרה של כל העניין. בקיצור, היו עיריות, ירינו, הם ירו עלינו, אנחנו ירינו עליהם, הם הרגו לנו את מפקד מפקד הכיתה שהיה בן קריית ענבים. ג'וני קראו לו, ג'וני פלאי. אנחנו בקושי הוצאנו את הגבייה שלו, ונסוגנו לקריית ענבים. טוב, אז הגענו חזרה לבסיס, לקריית ענבים, ואז החליטו שאני אצא לקורס ממקפים. יצאתי לקורס ממקפים בדליה, היה קורס ממקפים של הפלמ"ח בדליה. חיים בר-לב היה מפקד שלו, ובוקר אחד אני קם, לא, אני חזרתי שלא תהיינה אי הבנות. מה שסיפרתי לך הלכנו לגוש עציון וחזרנו, כן, תעצור רגע את הקלטת. בבקשה. בקורס מקפים, יום אחד קמנו בבוקר וזה, וראיתי פתאום ישנה התקהלות של אנשים על איזשהו מקום. מה הסתבר? הסתבר שהלמד ה' יצאו לפעולה שלהם, יצאו להגיע לגוש עציון. הם הלכו מבית שמש לכיוון אחר, אבל מי שהיו מובילים שלהם, זה היה, היו אנשים שלנו. זאת אומרת, היו שני חבר'ה שהיו בתוך הקבוצה שאני סיפרתי עליה, שניסתה להגיע. עכשיו, אין לי שום ספק בעניין שאם הייתי נשאר במשק ולא יוצא לקורס מקפי, שהייתי הולך עם הלמד ה', מפני שאני הייתי אחד מובילים. אחד מהמובילים. זהו, וגמרנו את קורס הממקפים, וחזרתי כממקף למחלקה בקריית ענבים, ופה אנחנו נגמור בשלב זה.